נשאר עוד חמישה משחקים. אין ספק ש... המשחק הקרוב הוא משחק שמאוד חשוב עבורנו באמת לעשות עוד צעד לקראת התואר הזה. מקווה לחגוג את זה כמה שיותר מהר ויותר קרוב. ארבעה המשחקים הקודמים נגד מכבי חיפה העונה, ראינו שהם מאוד מאוד התקשו, קל לייצר מצבים איכשהו בסוף, ודאי, הצליחו להפקיע במשחקים, אבל היה להם מאוד מאוד קשה להגיע לארבעה. אני מסביר שכל כך נוח לכם לשחק נגד בשנים האחרונות. אני חושב שמכבי חיפה היא קבוצה מצוינת. במשחקים האחרונים במכבי מאוד השתפרה מאז התקופה שהשחקנו נגדה. אני לא מסתכל על מכבי חיפה כי אנחנו חושבים שיש לנו רצון כרגע, זה הרצון שלנו לבוא ולקחת אליפות כמה שיותר מהר ויותר קרוב. לעשות את זה כמה שיותר טוב אם אפשר. כל שנה מכבי תל אביב היא שונה. מכבי תל אביב השנה עושה משהו שהוא לא היה כאן בשנתיים הקודמות. נתחרה על כל התארים, לקחה כבר גביע טוטו, נתחרה, הגיעה לגמר גביע המדינה. אני לא יכול להגיד שמכבי תל אביב פחות טובה. כשאתה מתחרה על כל דבר אפשרי, אני לא חושב שיכולים להגיד שאתה לא טוב או שאתה פחות טוב. מבחינתי הקבוצה הזאת השנה היא עשתה התקדמות מאוד מאוד גדולה. ואני מקווה שנמשיך עם זה. כי אתה יודע, עולה השאלה אם זו הקבוצה שיכולה גם בשנה הבאה להתחרות ולעשות משהו שהיא לא עשתה בשלוש שנים האחרונות, וזה לעלות לשם ובגיד שמתחת לפה, זו קבוצה טובה? זאת קבוצה טובה, אבל עדיין זה מוקדם לחשוב, ברור שמכבי תל אביב רוצה לעלות לליגת האלופות, אבל כרגע זה... עוד לא, זה לא קרוב אלינו, יש לנו את המטרות שלנו שעוד לא השגנו אותן, אנחנו לא צריכים להסתכל יותר מדי רחוק, כדאי. עוברים הרבה לעונה בקשר של החלק, אבל בקשר של הקבוצה, אני חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לכם, אתם רואים את צוות שהוא מספיק מיומן.